תספר ואחר כך אנחנו. דוד, אני אספר לך סיפור. אמנם זה קרה לפני הרבה שנים, אבל לא רק בגלל שסיפרתי אותו הרבה פעמים. אני חושבת שזה סיפור שעשה לי הרבה בלב, ועושה אני לאנשים מאוד סיפור מעניין. וכמובן, זה מהשואה, ממלחמת העולם השנייה. היה לנו מזל, הגרמנים נכנסו, אני באה מסלובקיה, מברטיסלבה, שהיא היום העיר הבירה של סלובקיה. גרנו שמה, אבא, אמא ו11 ילדים. היינו משפחה דתית. וכשפרצה המלחמה, כן, אז היה לנו מזל בשנת 1942, כאשר הגרמנים נכנסו, לא היה להם קשה מפני שהסלובקים נתנו להם בחפץ לב את הארץ שלהם. אז אבל והצרות בדיוק התחילו אז. אין הרבה צרות, למשל הגרמנים או הסלובקים עבדו ביחד, כן? לקחו מהיהודים את החנויות שלהם. ואלה שלא לקחו, סגרו. ובפרט היה פחד לצאת. למשל, אבא שלי נפטר בשנת 44, שבוע אחרי פסח. ממה? הוא היה אדם בריא. הוא לפני פסח, כמה ימים לפני החג, הוא הלך הביתה מהבית כנסת. וכמה צעירים, סלובקים או גרמנים, התנפלו עליו. היכו אותו מכות חזקות מאוד. הוא נשכב, החזיק מעמד שבועיים ונפטר. וזה היה קשה. מה שאני רוצה לומר, כן, לזכות אבא שלי, שהקרבן הוא היה אדם באמת למדן גדול, אדם מאוד נחמד, חביב, וכל אחד הכיר אותו ואהב אותו. וכשהוא נפטר, באמת עברה ככה שמועה מפה לפה, עכשיו כשרבי משה הלך מהעולם שלנו, מי יודע איזה צרות מחכות לנו. וקצת זה עשה לי טוב בלב, כן, מה שהייתי צריכה, כן. ואני זוכרת איך ששלושת אחים שלי, דוד, אוסי, היה שם עוד, אמרו קדיש בבית, דיברנו, היה לנו כמובן מניין כל יום. אז אמרו, דוד שמחה ואוסי. לא יודעת איך שכחתי את שמחה לרגע. אמרו קדיש, כן. ובאמת, אני עושה את זה שחצי בקיצור, כמה ימים אחרי בשנת, לא, אז עברו עוד שנתיים. הגרמנים היו עסוקים במקומות אחרים, לשלוח את כל היהודים לאושוויץ. עד שהגיעו בתחילת שנת 1944 בהונגריה. ואחרי שטיהרו את הונגריה מכל היהודים, הם רק הלכו כמה קילומטרים לסלובקיה. לנו היה מזל, היה לי אח שמחה, שהיה אדם גם כאילו יוצא מן הכלל, כולם הכירו אותו. הוא נתן, הוא עשה לתת לצעירים, הרבה צעירים באו מהכפר, מכל הסביבה, לתת להם ניירות. תעודת זהות למשל, הוא, איך אומרים את זה, זייף, תעודות זהות, תעודות לידה, ונתן לכל אחד. היה החדר של ההורים, אמא שלי תמיד אמרה לו, שמחה, אתה יודע, הם יבואו כאן איזה שוטט במקרה, ויראה מה שהולך על השולחן הזה, עם תעודות מזויפות. זה לא ייקח לנו באמת הרבה זמן, כן, לעצור אותנו ולשלח אותנו. שמחה אמר, אמא טוב, את צודקת, אני אעשה משהו. אבל כמובן,
לא עשה ועוד עזר לאנשים. המצב הזה נמשך, וזה היה לנו מכה מאוד קשה כששמענו מה שקרה ליהדות הונגריה, כי בשנת 44 אנחנו אמרנו אולי עכשיו המלחמה כבר תיגמר, כן? כבר כל כך הרבה שנים זה נמשך, והגרמנים לא יצליחו לשלח גם אותנו, כן? אבל היום הגיע, כן, אז האמא אמרה שמחה לאחי, הוא היה אז בחור בן 16 בערך. כל היהודים עזבו את העבודות שמה שעשו והלכו לחפש מקום מסתור להסתתר מפני הגרמנים. וגם שמחה, יום אחד הוא אומר לי בשקט סיפור, הוא מצא מסתור. מה היה המסתור הזה? היה לו ידיד אחד, לא יהודי, בא אליו ואומר לו, שמחה, יש לי מקום מסתור בשבילך, למשפחה שלך. כי היהודים התעסקו רק עם זה למצוא מסתור, כן? ידעו כבר אז שהמלחמה לא תימשך לנצח, כן? עוד מעט יהיה לזה סוף. אז בוא אני אראה לך את המקום. הוא אמר, שמחה הלך בדיוק לעבודה, תגיד לי, לא, אתה צריך לראות את זה. מה היה המסתור הזה? ברחוב, לא רחוק, ברחוב על יד הרחוב שלנו, איפה שגרנו, בבית, על יד הבית כנסת הגדול. גר חבר שלו, לא יהודי כמובן. ויום אחד הם קיבלו אורחים מחוץ לעיר, ואיתם היה כלב קטן. והם דווקא מאוד שמרו שהכלב לא יצא, שלא ילך לאיבוד, זה היה בקומה שנייה בבית הזה. אבל כשקמו ללכת לנסוע הביתה, הכלב נעלם, לא היה. אבל שמעו את הכלב, את קולו מאיזשהו מקום. זאת אומרת, הם ידעו שהוא לא נמצא רחוק. הסתכלו, וגילו משהו שהבעל הבית לא ידע, שמתחת לארון שלו, הארון הזה שמעמד ככה על רגליים, כן? יש חור די גדול, והכלב שהיה לו משמם, מסתובב, ראה שם חור. הריח משהו, ונפל למטה. הרחיבו קצת את החור הזה, הביאו סולם, ויוזף בצ'י, האיש שגר שם, ירד, והעלה את הכלב, וזה נתן לו פתאום רעיון, רגע, אני אראה את זה לשמחה. באמת הלך, חיפש את שמחה, מצא אותו, שמחה, וירדו באותו הסולם למטה. שמחה אמר לי, שוש, אני לא יודע איך לספר את זה לאמא. המקום הזה הוא נורא. איך נולד המקום הזה? האנשים שגרו שם למטה, זה היה בסוף של איזה הר, הבית הזה. מהגשם התאספו ליד הבית ונכנסו לתוך הבית מצד האחורי. והם ניסו כל דבר, כן, במלאכה שלתקן את זה, כי ממש בעונות הגשם היה מאוד מאוד רטוב. ולשם נפל הכלב. אז הם באמת עשו קיר חדש, איזה 1.40 מן הקיר הישן. והקטינו את הסלון שלהם, אבל לא היה להם גשם. והמקום השמה לא הייתה דלת, לא היה חלון, כי נכנסו מהכניסה של הכן. אבל המקום בלי חלון, בלי דלת, בלי אוויר, ברטיבות כזאת, היה משהו נורא. אמרתי, תראה, תגיד לאמא, צריכים לספר את זה לאמא, אין לנו מקום אחר, כן?
אוקיי, אז סיפרנו את זה לאמא, אמא אמרה, טוב, תמשיך לחפש. המשיך לחפש, אבל לא מצאו, כי כל אחד חיפש מקום מסתור, כן? אחותי למשל גם כן מצאה מקום מסתור בשביל המשפחה, ואחר כך אני אספר. וככה, לא, אבל בדיוק, וזה היה בספטמבר 21, אם אני זוכרת נכון, בשנת 44. אנחנו לא הולכים לישון בערב, ב1:30 דופקים לנו לחלון. משפחת זינגר תקומו, הרחובות מלאים עם גרמנים, אחרי כל כך הרבה שנים, זה עוד מרגש כל כך. ואוספים את כל היהודים. אנחנו רואים, הם התחילו בקצה, אנחנו גם במספר 18, באמצע הרחוב באמת, הם התחילו במספר 40, וכבר מובילים את כל היהודים. נתנו להם כמה דקות להתלבש, לקחת את הילדים ולצעוד למקום מסוים, ולמחרת שלחו אותם לאושוויץ. אז כמובן אנחנו מהר ילדים תקומו, התלבשו, ואמא שלחה את שמחה, אחותי, שהיו לה 2 ילדים, אחד בן 5, פרדי בן 5, ומנחם היה בן 2. והיא גרה 2 בתים מאיתנו. שמחה, לך תגיד לפרידה, אם הם יכולים להסתתר, רק לשרוד את הלילה, מחר בבוקר ילכו למשפחה שהם מצאו. אז שמחה רץ לשם, הוא רק יצא מן הבית שלנו, תפסו אותו גרמנים, הרחוב היה מלא מלא, ממש קיר של חיילים גרמנים. לך תצעד, אז הוא אומר, רגע, תנו לי להביא את המשפחה שלי. אז נתנו לו לחזור לבית. שמחה מספר מה קרה, אנחנו התלבשנו מה וירדנו למרתף. אצלנו עוד היה בית גדול, מלא יהודים כמובן. גרו שם 10 משפחות יהודיות. ולא היו לא יהודים, לא גרו שם, כולם יהודים. אז כולם רצו, וזה היה לפני ממש ערב סוכות. הייתה לנו סוכה אחת גדולה, וכל אחד ירץ לסוכה גדולה. אמנם כל משפחה היה לה מרתף קטן, אבל כל אחד רץ לאיפה שהיו אחרים, כן? עד שפתאום בא שמחה, והיו לו שם 2 חברים, זיגי וזולי. הם אמרו, למה אתם כולם במרתף אחד? תתפזרו. שמחה לקח את אמא שלו ואת הילדים אותנו, כן? וזיגי וזולי גם לקחו את המשפחה. זיגי היו הורים זקנים, זולי הייתה אימא מבוגרת ובת אחותו, שגם כן קרה לה דבר נורא, הילדה הם גרו, הבת של הגברת שטיינר, אולי זה היה בן, אבל לא משנה, הם גרו בכפר על יד העיר שלנו, ובבוקר הילדה הלכה לבית ספר. וכשחזרה מהבית ספר, ההורים כבר נלקחו על ידי הגרמנים. אז איזה שכן שהכיר את המשפחה, את האמא, את הסבתא, הביא את הילדה לסבתא. זאת, אז היינו שם 2 משפחות שטיינר, ואנחנו משפחת זינגר, אמא שלי ו4 ילדים. דוד, חווה, אוסי ואני, ואמא כמובן. וישבנו שם, היה לנו מזל זה שהמרתף הזה היה שלו, הוא היה, הם אחראים על הניקיון בבית, הייתה אשתו. והיו לו שם הרבה עצים, אז יכולנו להתיישב על העצים האלה. ואנחנו שומעים שריכזו את כל היהודים מהבית. על הגרמנים, כן, לא לקח הרבה זמן, כן, הגרמנים הגיעו, שמענו אותם הולכים במגפיים הכבדים שלהם, כן.
וכולם היו שם בחצר, איזה 10 מטר מאיפה שאנחנו היינו, על יד המרתף שלנו. ואני זוכרת, ואז הגרמנים יורדים, שקט שיהיה, הוציאו את היהודים, את האנשים מן הבית, לא נתנו להם כמה אנשים ביקשו לקחת איזה בקבוק לתינוק, או איזה שמיכה לילד קטן, בשום אופן לא, כן? והילדים בכו, והגרמנים צועקו, אחד צעק שם, שקט שיהיה, אם לא אני ארוג אתכם. כאילו התינוקות הבינו מה שהוא אמר, היה שקט גמור. כן, וירו באוויר, להפחיד אותם. ואנחנו, כשהיה פתאום שקט, חשבנו איכשהו הרגו את כולם, כן? הירייה הזאת שהרגה את כולם. אבל לא הסתפקו בזה, שהלכו מדירה לדירה, הוציאו את כל האנשים, אלא אחד הגרמנים הלך עם פנס כיס מאוד חזק. אמרתי לך, כל משפחה היה לה מרכיב קטן. זה היה לנו אז המקרר, כשרצינו לשמור על אוכל, כן? אז שמנו אותו שם במרתף הזה. אז הגרמנים הלכו ממרתף למרתף. אולי חס וחלילה מסתתר שם מישהו, כן? שלא יפסידו את מישהו. ואני זוכרת גרמני אחד, בא גם אלינו. הוא נעצר מטר לפני הדלת שלנו. זאת הדלת שהיה ביניהם רווח, בין העצים היה רווח. והוא פתח פנס כיס מאוד חזק, והסתכל מסביב הקיר, כן? וכשהוא עבר את הדלת שלנו, היו שם חורים בדלת, אני זוכרת שראיתי ממולי ישבה חווה אחותי, ואני ראיתי את הפנים שלה. אבל הוא עשה את זה מהר, והוא לא ראה, הוא לא שם לב שיש שם עוד דלת ועוד מרתף, כן, עוד חדר כזה. ואני זוכרת שעצמתי את העיניים, ואמרתי, אני לא רוצה לראות איך שהוא הורג אותה. אבל הוא לא ראה, והוא יצא. ולקחו את היהודים האלה, הצעידו אותם למקום מסוים, וככה כל העיר עד לבוקר הייתה בלי יהודים. זאת אומרת, הם היו, הצעידו אותם למקום מרכזי, ולמחרת הביאו אותם ברכבת לאושוויץ, ואולי בודדים שחזרו מאושוויץ אחרי המלחמה.